אל תשאלי אותי ואני לא אשאל אותך. אמא רצתה לגונן עלינו ממשהו, בגלל זה היא הסתירה. מה זה אומר עלינו? היה לה מישהו? אני לא מספרת כלום, לא על אלג'יר ולא כלום. אלג'יר? אל תעשה לי פרצופים, אני צריכה להיות לבד עם האחים שלי. מה? פיצחתי. כרטיסי טיסה לפרי, ואוצ'ר למלון בשאנז-אליזה. מפות לבגדי ים חדשים, יש בריכה במלון. אני רוצה לנסות למצוא אותו. שלום. שלום. למה לא הזמנתם אותי להצטרף לטיול שלכם? גם אני רוצה לדעת. מי אבא שלכם? צריך לזוות את עצמי לדעת שאני לא חולם. אך, די. בונז'ור. הוא היה ערבי. שכחו. ערבי. גם אתה ערבי. את מקללת אותי עכשיו? כן. כולנו פה ערבים. למה באת? כן, אוהב אותך. זה סתם מילים. אבל מילים טובות. C'est une histoire d'amour triste. את אל תשאלי אותי ואני לא אשאל אותך. נראה מזה פחות.